תראה איזה דור נהיינו. תסלחו לי שאני אומר את זה, קהל קדוש. תסלחו לי שיש כאלה פה שכנראה לא יקבלו את זה, אבל אני ממש לא סופר את זה. תסלחו לי שיש בדור שלנו אנשים שמעריצים מבקרי מסעדות. גועל נפש. קריית ים, גועל נפש שאתם פותחים יוטיוב או כל אתר ואתר והולכים למסעדות על פי ביקורת של מטומה, מטונף, מנובל, מנובן, שהוא קובע אם המסעדה טובה או לא טובה. גועל נפש. אתם יודעים מי הטיפשים הכי גדולים? אלה שמכניסים את המבקרים לתוך המקום שלהם. גועל נפש שבן אדם יכול לקבוע ולהחליט לי שתבינו. עשרות מסעדות נסגרו במדינת ישראל רק בגלל ביקורת של מבקרי מסעדות. מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? איך אתם מעזים להאמין למבקר מסעדה? הרי על טעם וריח אין מה להתבקר. ומה שיכול להיות טעים לך לא טעים לי. ומה שיכול להיות יפה לך לא יפה לי. ומה שיכול להיות מתוק לך לא מתוק לי. אז אתה מרשה לעצמך לקבוע מגעיל, דוחה, זוועה, לא, כן, מי אתה? מי אתה שהורס משפחות שלמות, פרנסה של מאות עובדים ואנשים? מי אתה? לא טעים לך? אתה תחליט. לא טוב לך? אתה יודע. מי אתה שתוציא לשון הרע כזה גדול? אכפשה, דיבה. אלה מטונפים. איזה דור הגענו? שאנשים קובעים טעים או לא טעים, טוב או לא טוב, וגומרים פרנסה של אנשים. יש לי בחור בחדרה, אומר לי, הפיצה ב-20 שקל פה אצלי, יותר טעימה לי מפיצה ב-90 שקל של מותג. יבוא אחד יגיד, לא, זה 20, זה איך, אל תאכל שם. גמר את בעל המסעדה. אדם הלך למסעדה, היה לו יפה, היה לו טעים, הייתה לו אווירה טובה. בעל המסעדה מתפרנס. יש לו מי לפרנס את המשפחה שלו. איך אתה מרשה לעצמך לבוא לבקר מסעדות? ויש כאלה שעוקבים אחרי זה, מעריצים את זה, מהללים אותם. אם הוא אמר טוב זה טוב, אם הוא אמר לא זה לא, והוא גם משתף את זה. תשתף הרצאות של רבנים, תשתף מוסר של רבנים, תשתף תקצירים של מוסר. אתה משתף לי מבקר מסעדות? אתה שותף לרצח של בני אדם שבסוף תולים את עצמם. מה נהיה לנו? תתעוררו! כל מנובל נהיה מבקר? כל אחד קובע לי מה טוב לי? איפה לקנות ואיפה לא? אנחנו לא שמים לב, אנחנו הורסים אחד את השני, ועוד מדברים על משיח? אתה תראה משיח? אתה דוחה את המשיח. אתה לא משיח, אתה מסריח. משיח לא מחפש את הבגד היפה שלך, הוא מחפש את המעשים היפים שלך. בושה וחרפה. אמרתי למישהו, אני הולך לאיזה מקום כזה וכזה, אמר לי פלוני אלמוני, אמר שלא להתקרב. אמרתי לו, דווקא אני הולך. ונהניתי מכל רגע. אם זה כשר, איך הוא אמר לי? הוא אומר, אני בהלם שזה קצת טעים. קצת טעים. למה אני בהלם? כי זה כשר. איזה טינוף. אחרי מה אנחנו הולכים? אחרי מושחתים? אחרי מנובלים? אחרי מי? איך נקבל משיח? איך נזכה למשיח? עם בגדי יציאה יפים? לא! עם מעשים יפים!